כתב ידיך לא מוכר לי, וקולך המאבנת, צלצולך הטלפוני, שכנע אותי לצאת מהבית החם לרחוב הקשה אל העולם. התבטלתי כשקראת לי, כי אסור היה לי אז לפרש את סימניי, יאותות של אהבה. כבר שכחתי מתי אהבתי ומתי את כל חושיי איבדתי כאן. האם שמת לב, אני ביקשתי רק דברים מקומות אבודים, סימנים של אש, חיי בתל אביב, הסדרים רומנטיים, התבוננות פנימית ומה שהאמנתי. כך יצאתי אל הדרך, כשהגעתי באתי, נעמדתי בדלת, מה ידעתי לא ידעתי, התפשטתי שלום, קוראים לי מולי ואני מנהל בית גידול לכלבים. והיום אני אנסה לעזור לכם לבחור כלב. איך בוחרים כלב? יש המון סוגים. יש גדולים, יש קטנים, יש גבוהים, יש נמוכים, עם שערות, בלי שערות, לשמירה, לבית, לצייד. איך אנחנו נבחר? ובכן צריך לעשות שני דברים. דבר ראשון, קחו דף ועט ותכתבו את התכונות שרצויות לכם. מה אתם מחפשים בכלב? אחרי שגמרתם לכתוב את התכונות האלה, אנחנו צריכים להתאים את הכלב לתכונות שבחרתם. איך עושים את זה? לצורך כך פיתחתי טבלה. בואו ונראה אותה. ועכשיו נראה איך להגיע לטבלה ומה אפשר למצוא בה. קודם כל, אנחנו נחפש בגוגל את השם לסה, כמו שרשמתי פה למעלה. נגיע לבית גידול לכלבים זעירים. כשנלחץ עליו, ניכנס לרובריקה, יש גם למעלה וגם בצד, עשה זאת בעצמך. נלחץ עליה, נגיע לבחירת כלב מתאים לך ביותר. ונבחר את הכלב המתאים, נלחיצה על הכפתור הזה, ואנחנו מגיעים לקובץ, אנחנו נפתח אותו. הנה, פתחנו אותו, מגדילים את המסך ויש לנו פה את כל הטבלה. אם אתם רואים בצד ימין יש המון סוגים של כלבים, גזעים של כלבים. לכל כלב כזה תראו, יש תכונות, גודל, מטרה, תכונות אופי, פעילות הכלב וכו' וכו'. ואת כל זה אפשר לסנן. אפשר לבחור, נוריד למשל את הכלבים הענקיים ואת הכלבים הגדולים. טוב, בסדר. בואו נחפש כלב שהפעילות שלו היא לא רבה. בסדר? בואו נחפש כלב שמתאים לילדים. נוריד את האפשרי וניקח מתאים. זה מתאים מאוד. אתה רואה, קיבלנו פה המון, צמצמנו את הקבוצה הזאת. עדיין, אם יש לכם יותר מדי כלבים, אתם יכולים נגיד לסנן גם את נושא הפרווה האלרגנית. אנחנו רוצים כלב שהוא לא אלרגני, נאשר את זה. שוב צמצמנו למספר כלבים קטן שיכול להתאים לדרישות שלנו. יכולים לבחור סתם לדוגמה את היורקשייר טרייר ותקבלו מיד תגיעו לתכונות של הגזע הזה. הנה, רואים, יש את השם שלו, תמונות שלו, ארץ המוצא, כל מיני נתונים עליו, על האופי. אפשר לראות גם את היופי כמובן. ובואו נסגור את הכלב הזה ונחפש כלב אחר. עכשיו נבחר גזע אחר.
את הלאסה אפסו לדוגמה, וזה מאוד מעניין. ושוב, אתם מקבלים את כל המידע עליו. אתם יכולים להיכנס אל התקן שלו, על הגזע בהרחבה, ולקבל את כל המידע שדרוש לכם. וככה אתם יכולים לעבור בין מספר הגזעים המצומצמים שיש לכם פה, ולבחור את הכלב שיתאים לכם ביותר. טוב, זה מה שרציתי לספר לכם היום. אתם מוזמנים גם להיכנס לאתר שלי, הכתובת מופיעה פה למטה. להתראות בווידאו הבא.